ערב טוב לכולם, כל מי שהצטרף. אנחנו היום בהרצאה של דוקטור נתי מילר. אז דוקטור נתי מילר היא רופאה אינטגרטיבית, רופאה גינקולוגית ומדקרת, שהיא תציג אותנו היום את הנושא של גינקולוגיה אינטגרטיבית. ההרצאה תהיה מוקלטת, אז בבקשה נתי. תודה רבה. אז אני קצת אציג את עצמי, ודווקא בגלל שאנחנו לא הרבה אנשים, אז אני אעביר את התפיסת עולם שלי, הכנתי הרצאה, אבל אני אשמח אם אתם רוצים אחר כך לשאול שאלות ודברים שרלוונטיים לקליניקה שלכם, אני אשתדל לעזור. אז אני נתנאלה מילר, מי שמכיר אותי קורא לי נתי, אני רופאה גינקולוגית, במקביל ללימודי הרפואה, למדתי את הרפואה הסינית בתוכנית של ברושים, של הקורס לרופאים, האמת שיזמתי אותה, ומאז אני חושבת שהיא עדיין נושמת. הסיבה שלמדתי מההתחלה, כי רציתי פשוט מראש שתהיה לי תפיסת העולם של שתי העולמות, וזה, אני חושבת מאוד עוזר לי. אני אנסה להעביר לכם אז גם משתלב נורא יפה עם זה. אז נתחיל. לא אכפת לי, בגלל שאנחנו לא הרבה אנשים, שאם יש למישהו במהלך ההרצאה, רק תשימו על מיוט בבקשה. אם יש למישהו שאלות במהלך ההרצאה שהן קשורות לרצף, אז ננסה, אם זה לא יעבור, נשאיר את השאלות לסוף. אז נתחיל. אני מניחה שרוב המשתתפים פה הם בתחום של רפואה סינית ושל טיפול ברפואה משלימה, אז אני פחות אתמקד בנושא הזה, יותר באמת באיך בפרקטיקה זה קורה וכמה דברים מעניינים. אז אנחנו מכירים את המונח של זה רפואה אלטרנטיבית שאני מאוד לא אוהבת, והיום זה נקרא רפואה אינטגרטיבית, שזה הרבה יותר נכון. זה אני אעבור בקצרה. היה סקר שנערך כבר לא מזמן שראה את השימוש המשמעותי במדינת ישראל בנושא של דיקור סיני, שמה שמעניין זה שיותר נשים משתמשות בזה, יותר עם השכלה גבוהה והכנסה גבוהה. השיטה שהיא הכי בשימוש היא הקופנטורה, אחרי זה רפלקסולוגיה, אחר כך הומאופתיה ומסאז', ומה שמאוד מעניין פה זה 17% זה רפרל על ידי רופאים מערביים, וחשוב לציין שבמדינת ישראל לשמחתי הרבה, הרבה מהאפשרויות הן ציבוריות, לכן גם הרבה כן מנצלים את זה ומשתמשים בזה ולא רק ברפואה פרטית. אז לפני כמה שנים שעוד הייתי מתמחה, החלטתי שאני מציגה במחלקה המאוד קונבנציונלית שלי, עשיתי את ההתמחות במאיר, מנסה להציג להם את התפיסת עולם שלי, וערכתי סקר בקרב המומחים, שזה היה מאוד מעניין בשבילי. אז ענו לי 47 אנשים, שזה 67% מכל המומחים והמתמחים, שאלתי גם מומחים וגם מתמחים, ושאלתי אותם את זה, האם בעבר הפנית מטופלות שלך על רפואה משלימה לשם טיפול בבעיה גינקולוגית, אז קראתי איזה רפואה משלימה, לשם טיפול בבעיה גינקולוגית, אז 67 ענו לא ו33% ענו כן. מי שענה שהוא כן מפנה, זה היה לזירוזים, לאנדומטריוזיס, הרופא שאחראי על אנדומטריוזיס ממש אמר שהוא עובד בשיתוף עם מדקרים, שזה מאוד שימח אותי, כאבי אגן, PMS ומנופאוזה. אחרי זה שאלתי אם אי פעם הם טופלו באופן אישי ברפואה משלימה, אז בניגוד למה שראינו קודם ש32 מפנים, 53% אמרו שהם כן מנסים את זה בעצמם, שזה מעניין. ואז שאלתי במידה מתבלטת, כן אותך שהיא הולכת לטיפול ברפואה משלימה, בנוסף לטיפול שהמלצת לה ותרצה לשלוח קצת תענה לה, אז 62% כתבו אין לך מה להפסיד, אז שווה לנסות, 27 כתבו אני לא מבינה בזה מספיק אז קשה לי להמליץ, ו11% כתבו מאוד כדאי. ואז שאלתי אם היו מחקרים evidence based המראים את היעילות, האם זה היה ממליץ משנה את הטיפול, אז זה באמת היה מעלה ל-73%. אז ה-WHO, שזה הארגון הבריאות העולמי, מוציא כל כמה שנים הנחיות לטיפולים שונים בתחומים שונים, והוא מוציא גם למה בעצם מה שאני מציגה לכם פה זה disease, זה symptoms or condition for which acupuncture has been proved through control trial, כלומר עשו מחקרים שהם
קונטרול, לרוב זה רנדומייז קונטרול, כלומר יש קבוצת ניסוי וביקורת, וזה מה שהם אמרו לדיסמנוריה, שזה כאב בעת וסת, דיס זה תמיד כאב ברפואה, דיסמנוריה זה כאב וסת, לזירוז לידה, נדבר על זה בהמשך, להיפוך עובר, לכל הנושא של היפרמזיס, הבחילות והקאות שיש להמון נשים שמאוד מאוד סובלות בהיריון, ולכאב לאחר ניתוח. אחרי זה הם רשמו, יש להם עוד סקר שרושם, כן ממליצים על דיקור, אבל עדיין צריך עוד מחקרים בנושא, וזה היה הנושא של cancer pain, של כאב כתוצאה ממחלת הסרטן, לאינפרטיליטי ולהרפס זוסטר, לירידה ברזרבה השחלתית ולכאב בלידה, גם להגדלת לקטט, לשיפור הנקה ול-PCOS ול-PMS ו-Recurrent Lower Urinary Tract Infection, אני אדבר על זה בהמשך. אז את זה אתם מכירים, את הנושא של המסלולים, אני לא אחזור על זה, והנושא של העניין, אבל מה שאני אוהבת כרופאה דווקא אינטגרטיבית, זה שאני תמיד מסבירה את זה מהראייה שלי, שנגיד חולה הולך לנוירולוג, אישה, נגיד אני בתחום אנשים, אישה הולכת לנוירולוגית, או לנוירולוג, ואומרת יש לי כאב ראש. אז בדרך כלל יש, ברפואה המערבית יש קווים, אז מתחילים במשהו שהוא קצת יותר קל, נגיד אופטלגין, איזה, אחר כך עולים לעוד רמות, אבל כל אישה בגדול מקבלת את אותו דבר. מה שאני יותר אוהבת ברפואה הסינית, או משלבת, זה שהרי אנחנו יודעים שכאב ראש אצל אישה אחת יכול להיות נובע מעודף של חום, או מאישה אחרת חוסר של קור, וכמובן הנקודות יהיו שונות. אז זה מה שלדעתי הופך את הרפואה הזאת הייתי אומרת עומק, לא עומק אחר, אבל אספקט אחר שהוא מאוד מעניין עבורי. גם הרבה פעמים נגיד נשים שלי פריון שמגיעות אליי ולא מוצאים כלום, הרבה פעמים דווקא ברפואה הסינית אנחנו מזהים כן את הדברים הבעייתיים שזה לא מערבי לגמרי, אבל אם אני אנסה לעזור אז יכול להיות שאני אצליח לשפר את זה, לא תמיד כמובן, אבל לפחות יש לי עוד איזה כיוון שאני יכולה לנסות לעזור. הדוגמה הכי טובה בפריון שעולה לי בראש זה שבפריון הרבה פעמים אנחנו עושים עקומה של באזל בדי טמפרצ'ר, אני נורא אוהבת את הבאזל בדי טמפרצ'ר, למרות שבספר לימוד שלי כתוב לא להמליץ על באזל בדי טמפרצ'ר, אני רק אגיד במילה, שבעצם אנחנו מנחים את האישה מהיום הראשון של הווסת למדוד את טמפרטורת החום הגוף שלה ממש כשהיא קמה בבוקר, לפני שהיא מדברת בטלפון, עושה פיפי, כל דבר, אוכלת, ואנחנו רואים שכל הזמן זה סביב 36.5 בממוצע, ואחרי הביוץ, בגלל שהפרוגסטרון הוא טרמוגני, הוא מעלה את החום, אז זה עולה. אז אני יכולה גם להמליץ לנשים להיכנס להיריון, אבל מה שאני רואה, ורופא פריון אחר מערבי לא רואה, זה שהאישה ממלאה לי את הטבלה, והיא ממלאה לי את זה גם אחרי שהיא מבייצת. אז בגדול, הטמפרטורה אמורה להיות גבוהה, עד שהיא תקבל את הווסת הבאה, או שהיא תהיה בהיריון, אבל יש נשים שפתאום הן מבייצות, אני רואה את זה, ואפילו אני רואה בבדיקות דם, ואז פתאום זה מזפזפ או יורד, אז אני יודעת שיש לה בעיה של השלב השני, או של החזקה, ואני יכולה לנסות לעזור לה בזה. זה סתם דוגמה אחת שנותנת לי עוד כלי לנסות לעזור למטופלות. את הלשון אתם מכירים, אז אני לא נכנסת לזה. אבל מה שאני כן רוצה להציג זה, אולי חלקכם יודעים, אבל לנסות להבין גם מערבית מה הרפואה הסינית עושה, זה התחום שאני יותר מתעסקת, והרפואה, זאת אומרת לא רק ברמה של הצ'י ושל שחרור אנרגיה וכולי, אלא באמת כאילו מה היא עושה ברמה המערבית נקרא לזה. אז באמת המחקרים מראים שני כיוונים, מה שנקרא מכניזם מרכזי, שזה יותר פועל בעצם, ומכניזם פריפריאלי שיותר פועל על האיברים המסוימים. אז הדבר שאנחנו יודעים כבר מ-1977, שאז הראו את זה לפני המון שנים, שכשעושים דיקור למישהו, אז יש שחרור של אנדורפינים. אנדורפינים זה בעצם חומר שגורם לנו לרוגע ומוריד לנו את המערכת הסימפתטית, שהיא המערכת של הסטרס, וזה כבר אנחנו יודעים, וגם דוקרים אנשים, רואים גם שיש פעילות של הרבה מאוד סיבים של חושים וסיבים של כאב, אבל אני אתחיל דווקא במערכת המרכזית. אז
היו הרבה מחקרים שהראו שעושים דיקור או אלקטרואקופנטורה, בעצם גורמים לאיזושהי רגולציה של המערכת האוטונומית, זאת המערכת שבעצם אחראית עלינו כשאנחנו נכנסים לסטרס, וזה מוריד את המערכת שהיא יותר קשורה לנו לסטרס, כלומר זה ממש מרגיע אותנו. הרבה פעמים אתם גם בטח יודעים שאחרי שעוברים דיקור פתאום מרגישים הרגשה כזאת נורא נעימה של אופוריה, זה בדיוק העניין הזה, ויש לזה חשיבות, כי למשל רק דוגמה, אני חוקרת הרבה את הנושא של קורטיזול, שזה הורמון הסטרס, אני עושה הרבה מחקרים בנושא, וידוע שהקורטיזול בעצם מדכא את הציר מלמעלה, הציר של הפריון, ולכן יכול להיות שאם נרגיע את זה, אנחנו נעזור יותר לנשים. ועצם גם עצם הירידה במערכת הסימפתטית גם מאפשרת לכלי הדם להתרחב ולאפשר בעצם זרימה יותר טובה לכל האיברים בגוף. עוד דבר מעניין שהרבה מחקרים נעשו גם בעכברים וגם בבני אדם, שכשעושים דיקור סיני אז משפיעים על הפולס של ה-GnRH במוח, שזה בעצם ההורמון שמתחיל את כל ההפרשה בעצם של כל הקסקדה שקשורה להורמונים הנשיים של האישה, וגם ראו הרבה פעמים נשים למשל שחלות פוליציסטיות שאין להן וסת, אז ראו שזה עושה רגולציה, מתקן להם ממש את הפולסים, כי לרוב הנשים שיש להם וסת, כמובן שיש להם כבר הפרשה של GnRH, אבל יש הרבה פעמים בעיה בסוג הפולסציה ובתדירות, זה אחת הבעיות שלנו עם נשים, וראו שזה באמת עוזר, ולכן זה, בגלל שזה מסדר את הפולסציה, אז זה כנראה מסדר גם את הביוץ, ויכול לעזור לנשים עם הפרעות ביוץ. מצאו דרך אגב סתם משהו מעניין, שמצאו שכשעושים דיקור, אז גם חוץ מסידור ה-GnRH, הפולסיישן, זה גם מצאו אנחנו לפעמים לוקחים את הזקיק שאנחנו שואבים, ובודקים כל מיני חומרים בו, אז מצאו גם יותר אנדורפינים בזקיק, בהקשר הקודם. זה המכניזם המרכזי, והמכניזם הפריפריאלי שאני ממש חושבת שהוא עובד, זה קודם כל, בהקשר של כאב אתם יודעים שזה עוזר עם כל הנושא של כאב, אבל האמת, כנראה שדיקור פשוט גורם לזרימה הרבה יותר טובה של דם לכל האיברים, ואני האיבר אחד החשובים אצלי הוא השחלה בתחום שלי, אז זה כנראה מזרים יותר טוב דם לשחלה, ולכן יכול לשפר את התפקוד שלה, נדבר על זה בהמשך. אז השאלה הנשאלת, איך אפשר להשתמש ברפואה האינטגרטיבית הזאת בקליניקה? אני אנסה לתת לכם כמה דוגמאות מהעולם שלי, ונתחיל בכל השלבים שלה. לשמחתי הרבה, המקצוע שלי כולל את כל הגילאים, אז אנחנו יכולים לעזור באמת בתחומים שונים. אז אני אתחיל דווקא בגיל של הנערות, בתחילת גיל ההתבגרות, אז יש לנו כל מיני בעיות בתקופה הזאת, גם אי סדירות בווסת, גם PMS, גם דיסמנוריה ו-PCOS, אני קצת אדבר על זה, אז בחרתי כמה דברים, אז זה מטה-אנליסיס שלקחה, ניסתה לבדוק הקופנטורה וצמחים, שדרך אגב זה קשה לעשות מחקרים בצמחים למי שעוסק במחקר, כי אנחנו לא יודעים הרבה על הצמחים, אז הרבה פעמים מנסים כי קשה להם זה, לקחה לפרי-מנסטרואל סינדרום, כלומר PMS, כלומר נשים שיש להם כמה ימים לפני הווסת תחושה של עצבנות ודיכאון, זה יכול להיות משהו מינורי ושהן זוכרות שזה קשור למחזור שלהם, וזה יכול להיות גם פרי-מנסטרואל דיסורדר, שזה מחלה ממש קשה, שאישה ממש מרגישה שהיא בדיכאון קשה, אפילו שוקלת אולי לפגוע בעצמה, זה לא ראיתי הרבה, ראיתי אולי 1-2 בחיים שלי, אבל, ובמקרים האלה הם גם לפעמים שוכחות שזה הורמונלי, אז עשו מטה-אנליזה שלקחה 8 מחקרים, ורק לסיכום, הראו שזה גם אלקטרואקופנטורה וגם הקופנטורה הצליחו להפחית בחלק מהמקרים את הסימפטומים אפילו ב50%. אז מה הגישה שלי? אז אני שואלת, זה עוד מטה-אנליזה שבדקה את אותו דבר על דיסמנוריה, דיסמנוריה זה כאב בעת וסת. אז אני אגיד לכם מה הגישה שלי שבאות נערות ובאות הרבה נערות, אז נגיד מגיעה נערה, קיבלה וסת נגיד לפני 2 שנתיים,
והיא מציינת שהיא לא הולכת לבית ספר בווסת, נורא כואב לה, אז מה שאני עושה כקו ראשון, אני בודקת שאין משהו חריג שאני לא מפספסת, כמובן זה תמיד גם אחריות שלכם כמטפלים, דגלים אדומים לא לפספס ולא להיות, תמיד להיות צנוע, אנחנו באמת צריכים להיזהר, אז בהנחה שזה באמת רק כאב בווסת ואין איזושהי מחלה נסתרת שאני לא מפספסת, אז אני תמיד ממליצה לה להתחיל בטיפול אינטגרטיבי, זה לוקח זמן כמו שאתם יודעים, צריך 3 אפילו עד 6 חודשים עד שבאמת רואים את השיפור, ואני מעדיפה לא להתחיל עם הגלולות, לנסות את זה, אני גם אומרת להם לעשות ספורט מאוד עוזר, לשים כרית חמה, לפעמים לקחת כדור לפני שמתחיל הכאב, היא יודעת שביום שני הכאב, אז לפעמים לקחת אופטלגין לפני ממש משפר אותם, ואם אני רואה שזה לא עוזר אחרי 3-6 חודשים, אז אני שוקלת לתת לגלולות, כי זה ברוב המקרים יעזור. חשוב רק להגיד משהו על גלולות, שגלולות אנחנו נותנים רק 2 אחרי הווסת, אסור לנו לתת קודם, מישהו יודע למה? את הולכת לשאול? למה אסור לתת? אתם יכולים לדבר. למה אסור לתת גלולות לפני הווסת? אם ילדה מנה הווסת הראשונה, למה חייבים רק 2 אחרי שהיא מקבלת וסת, מותר לנו לתת גלולות עם אסטרוגן פרוגסטרון כמובן? מישהו יודע? לא? אוקיי. אז בגדול, גיל ההתבגרות, במשך גיל ההתבגרות, לילדה יש שלוחית גדילה למעשה בכל העצמות, והיא כל הזמן גדלה. גם אחרי שילדה מקבלת וסת, דרך אגב, ההתפתחות של גיל ההתבגרות מתחיל בקפיצת גדילה, אני לא יודעת אם יש לכם בנות, אבל פתאום הן גדלות, ואז אחרי שנה, 2 אפילו מגיעה הווסת, ואז הן יכולות לגדול עוד בממוצע 6 סנטימטר בממוצע. עכשיו, אם אנחנו נותנים בעצם את האסטרוגן והפרוגסטרון פחות מ2, אנחנו סוגרים לה את לוחית הגדילה, והיא למעשה לא תגווה, היא תגווה הרבה פחות מהפוטנציאל שלה, לכן לא לתת בחיים, ואם מישהו נתן אז לא לתת בחיים, לפחות לחכות 2 אחרי המנח, שזה הווסת הראשונה, ואז אפשר לתת. אז זה הקווים שלי, זאת אומרת, זה הגישה שלי, לא כולם כאלה, אבל אני לא אגיד שתמיד זה עוזר, ויש לי בנות שאני מגיעה איתן לגלולות, וגם לפעמים לנערות צעירות קשה ללכת לדיקור כל פעם, זה מחויבות לא פשוטה, אז צריך לראות באמת מי נמצאת מולך. עוד דבר מאוד מעניין, זה מחקר דווקא פרוספקטיבי על נשים שחלות פוליציסטיות, רק בקצרה, שחלות פוליציסטיות, הסינדרום, יש סינדרום שחלות פוליציסטיות, מגדיר נשים שיש להם 2 מתוך 3 קריטריונים, אחד זה שהם אין להם וסת סדירה, וסת סדירה נחשבת בין 21 ל-35 ימים, אז יש להם בדרך כלל יותר, כל 40 ימים, יש לי נשים שלא מקבלות וסת בכלל. הדבר השני זה שיש להם סימנים אנדרוגנים, כלומר גבריים, או שיש להם אקנה, סיור יתר, לפעמים יש קרחות, שזה גם סימן לאנדרוגניות, או שאני רואה במעבדה את הסימן הזה, והשלישי שהשחלות עם המון זקיקים, מעל 12 בכל אחד, זה נקרא שחלות פוליציסטיות. אם יש לה 2 מתוך 3, היא מוגדרת ככזאת, והבעיה בנשים האלו הן מאוד פוריות, מאוד, כי יש להם המון ביציות, אבל בגלל שאין להם בעצם ביוץ, אז לפעמים קשה לתזמן אותם, אז עשו מחקר ממש נחמד, פרוספקטיבי, 84 נשים שחילקו אותם לאלקטרואקופנטורה, ל-16 שבועות, לפעילות גופנית, כי דיאטה ופעילות גופנית מאוד משפרת את הנשים האלה, ולא עשו, מקבוצה שלא עשתה כלום, הם רצו לראות דווקא את הנושא האנדרוגני, שהטסטסטרון יורד בעצם, וגם רצו לראות אם הווסת יותר סדירה, אם יש להם יותר ביוצים, ומה שהם מצאו זה שגם האלקטרואקופנטורה וגם הפעילות גופנית החזירו את הווסת, יותר מאלה שלא הייתה התערבות בכלל, וגם הורידו את הסימנים ההיפר-אנדרוגניזם, אז זה באמת משהו שכדאי לעשות. אז גם בנשים, דרך אגב נשים שחלות פוליציסטיות, שהרבה פעמים באות למרפאת פריון, בגלל שהווסת לא סדירה ולא נכנסת לרעם, אז חלקם אני מציעה להם, אם הן צעירות ויש להם סבלנות, אז ללכת באמת לנסות דיקור וצמחים, אבל הרבה פעמים פשוט שהן מגיעות אליי, הן כבר חסרות סבלנות, ואין להם את השאר רוח לעשות את זה, אבל אני מציעה לפחות לשלב עם הטיפול שלי, ולעשות במקביל דיקור סיני. זהו, זה לגבי הנושא הזה. עכשיו אני קצת עולה, למרות שזה מתאים גם לצעירות, אבל עכשיו אני עולה קצת לגיל הפריון.
אז אחת הבעיות הקשות והשכיחות של נשים, שבטח הנשים שפה יודעות, זה דלקות חוזרות בשתן. שכיחות כבר קורית בדרך כלל אחרי התחלה של קיום יחסי מין, אבל גם במצבים של סטרס. אני אגיד שכל האהבה שלי לרפואה סינית התחילה שהייתי בצבא עם דלקות בשתן חוזרות וכלום לא עזר, וכל הזמן אנטיביוטיקה ופטריה ואנטיביוטיקה, עד שהכרתי את מורי ורבי המהמם מוטקה אלון, שפשוט טיפל בי והציל אותי, ואז הבנתי שאני אוהבת את הדבר הזה. אז בזה אני חושבת שיש לנו המון המון תרומה, כאילו השילוב מאוד יכול לעזור, אז קודם כל זה גם איזושהי מטה-אנליזה שדווקא ניסתה להראות מניעה של דלקות בדרכי שתן, והראתה שדיקור ממש יכול למנוע דלקות בשתן. נשים שבאות אליי עם דלקות בשתן בגיל הפריון, אני לא מדברת במנופאוזה, כי במנופאוזה זה סיבה אחרת. אז מה שאני מציעה להם זה קודם כל לקחת פמינוז, אם מישהו לא מכיר, אז זה בעצם סוכר דימנוס שמונע את ההידבקות, בדרך כלל זה אי-קולי, מונע את ההידבקות בדרכי השתן, הם לוקחות מניעתי וזה ממש יכול למנוע בצורה משמעותית, כמובן ללמד אותם היגיינה של שתן, שאחרי קיום יחסי מין צריך להתרוקן ולשטוף את האזור, כמובן לא לעשות שטיפות אינטימיות או לשים פדים, שזה הדבר הכי נוראי בעולם, ואני ממליצה להם ללכת לדיקור, כי יש כנראה איזשהו חוסר איזון במחמם התחתון, שכל הזמן מחזיר את זה. הייתה לי בחורה במצב ממש ממש קשה, שכל הזמן דלקות ופטריה, והיא ממש הייתה במצב נפשי קשה, שום דבר לא עזר, וחיברתי אותה גם לקרן סלע, שאתם בטח מכירים, והיא ממש התמידה והלכה הרבה, והיא חזרה לה אחרי 3 חודשים שהשתנו חייה, שזהו, שהיא כבר לא בזה, זה לא שזה נעלם לגמרי, עדיין צריך שיקום של כל האזור, אבל הרבה משמעותית ירד את הדירות וגם הכאבים והאינוחות. מי שסבלה מפטריה או מתלקת בשתן יודעת כמה זה דבר ממש לא נעים. זה גם בהקשר של פטריות. דרך אגב, פטריות שזה גם לפעמים, יש נשים זה ככה טיפ, אני אגיד לכם, יש נשים שרק בווסת יש להם פטריה. זאת אומרת, הם בווסת, הפטריה באה, למה היא באה? היא באה בגלל השינויים ההורמונליים והירידה באסטרוגן, אז נשים כאלה אני דווקא נותנת להם משחה חד פעמית כזאת, אני אומרת להם כל פעם ביום הראשון של הווסת, את שמה ולרוב זה פותר את זה, אבל גם דיקור וגם יש את דניאלה שפי, אני לא יודעת אם עוד נשים עובדות כמוה, אבל הפניתי אליה כמה נשים עם פטריות עקשניות והיא ממש עזרה להם עם פורמולות שלה ועם כל ההבחנה שלה, אני לא יודעת אם שמעתם, אבל כדאי לשמוע, הבעיה שהיא בצפון, אבל אז זה גם מאוד מאוד יכול לעזור. הרבה פעמים גם הבעיות של ה-UTI, של הדלקת וגם הקנדידה, אז נשים באות אליי כבר מיואשות, כי הם כבר על אנטיביוטיקות, אז דווקא פה אני חושבת שהרפואה המשלימה מאוד מאוד, הרפואה האינטגרטיבית מאוד מאוד יכולה לעזור, וממש לפתור את זה. כמובן שאני לא מדברת תמיד, דרך אגב שתזונה בעיניי זה הבסיס לכל שיפור של מחלה כרונית, אז כמובן שצריך לעשות מינויים בתזונה, אבל זה לא, זה אני אומרת ככה כגג לכל מה שאני אומרת. ועכשיו הנושא של הפריון, אז יש הרבה מחקרים על פריון, אני רופאת פריון, אז אני רוצה לספר לכם על 2 מקרים נורא מעניינים שהיו לי במרפאה. אני אגיד לפני שאני מספרת שזה 2 סיפורי הצלחה די מדהימים, אבל אני חייבת להגיד שלצידם יש גם הרבה סיפורי אי הצלחה, והרבה פעמים כשאני מתחילה לעזור ברפואה משלימה, בדיקור, אז אני מגדירה זמן, אני מגדירה לעצמי זמן שאם אני רואה שזה לא עובד, אז כנראה שצריך להמשיך למשהו אחר, זה נורא נורא חשוב, גם לי כמטפלת וגם למטופלת. אז התמונה הזאת קיבלתי, לא רשמתי את ההקדשה שקיבלתי מאישה, שאני אספר לכם, זאת אישה שילדה, ביקשתי את רשותה לספר את הסיפור, אישה בת 37 שהיו לה 2 ילדים, ואז לפני 2 נכנסה שוב והכל ספונטני, נכנסה שוב להיריון ספונטני, והיה מום בעובר והייתה צריכה לעבור לידה שקטה, ואחרי הלידה השקטה הזאת היא הפסיקה לקבל וסת והתחילה להיות ממש לא מנופאוזלית לגמרי, לא במנופאוזה, מנופאוזה מוגדרת כשנה בלי וסת, אבל מאוד קרובה לזה, והיא התחילה לעשות טיפולי IVF ולא היה כלום, לא היו ביציות, בקושי היו ביציות. אני עבדתי, אמרתי,
עבדתי בשיתוף עם הרופא שלה, שהוא גם רופא איתי ביחידה, אז אמרתי, יאללה, בוא נעשה ביחד, אתה תיתן את הטיפול המערבי, אני אתן לה את הטיפול הסיני, ואז יום אחד הוא דיבר איתי שזהו, שכאילו אי אפשר, אין ביוץ, אין ביציות, זהו. אז אני אמרתי לה ככה, אני מוכנה לנסות 3 חודשים, ואנחנו נדבר אחרי 3 חודשים. אז עשיתי לה סבב בדיקור, היה ביוץ, אבל לא היה הריון, ואז אמרתי לה, בוא נתחיל צמחים. התחלנו צמחים, היא לא ביצעה עם הצמחים, וחיכינו עוד חודש, ואז אני נסעתי לחופשה משפחתית, הפסקתי את הדיקור, אבל אמרתי לה, תמשיכי עם הצמחים. חזרתי מהחופשה, והיא כבר הלכה לרופא אחר שינסה, ואז סתם לפני זה עשתה בדיקת בטא, והיא נכנסה להיריון, אז אני מבחינתי תורמת את כל ההצלחה הזאת לצמחים. היא ילדה, ולשמחתי הרבה סגרתי מעגל וזכיתי, אחרי 2 ניתוחים קיסריים, אז ניתחתי אותה גם, אז היא ממש ילדה לא מזמן, והיא הביאה לי את התמונה הזאת שזה מהשריפה בכרמל, כדי להראות שבאמת כאילו, זה באמת סוג של נס, והרבה גורמים כרוכים בזה, אבל שווה לנסות. אני אומרת שווה לנסות, אנחנו לא תמיד מצליחים, יש לי הרבה נשים שלא הצלחתי, אבל שווה באמת לעשות את זה, ובאמת אני חושבת שהצמחים עזרו פה מאוד. והמקרה הבא של מייל, אני לא יודעת אם מישהו מטפל פה במייל אינפרטיליטי, אני עד המקרה הזה לא טיפלתי מעולם במייל אינפרטיליטי, אבל פשוט פנה אליי פרופסור שולמן, שהוא היה הבוס שלי, והוא הציג לי מקרה של זוג מהמגזר, שנולד להם ילד בעבר, יש זרע ממש לא טוב, ונולד ילד ב-IVF, ועכשיו הם עשו 2 ניתוחים, זה נקרא טסיסקו ספרם אקסטרקשן, להוציא זרע, ולא היה זרע, ואין לו מה להציע. עכשיו, המגזר, מי שלא יודע, לא משתמש בזרע תורם, לפחות זה לא מקובל בדת שלהם, ולכן הוא לא יכול יותר להציע כלום, והאישה נורא התעקשה לנסות. בקיצור, הבעל, אז אני אמרתי, יש לו ילד אחד, אם יש לו ילד אני מסכימה, כי אם לא היה בכלל ילדים אני לא חושבת שהייתי כאילו נכנסת לזה, והוא גם מספר שאחיו הוא בלי ילדים, כלומר יש איזה בעיה גנטית, משהו מאוד מורכב, אז טוב, אמרתי אני מנסה כאילו גג 3 חודשים, ואם לא הולך אז לא הולך. הגבר הגיע אליי, ובדרך כלל בעיות גבר, לא תמיד, אבל הרבה פעמים זה הרבה חום ולחות וחוסר הנאה, מתברר שהוא שותה גם המון חלב ואוכל נורא, עשינו לו שינוי תזונתי, התחלנו דיקור וצמחים, ואיך אני אבדוק אם זה עבד או לא עבד? הדרך היחידה שלי לבדוק זה שהוא יעשה בדיקת זרע, נכון? כאילו, לא יכולה לדעת. אז ביקשתי מהאישה, כאילו אמרתי לה, בוא נעשה בדיקת זרע, אז היא אמרה, אני לא מביישת אותו עם בדיקת זרע, הייתה באמת אישה מדהימה, הם באו מהצפון, והיא אמרה, אני עושה שאיבה, אני אעשה שאיבה, ואז ביום של השאיבה הוא כאילו ייתן זרע, לא יצא כלום, אמרתי לה חבל על השאיבה, יכול להיות שאין כלום, היא אמרה לו אני לא עושה לו, זה בסדר, עברו שאיבה, אני זוכרת היום הזה, זה היה ביום ראשון, אמרתי לה להתקשר אליי אחר כך, בקיצור מתקשרת אליי בוכה שלא היה זרע, אז לא ידעתי מה להגיד לה, וזה אמרתי לה, טוב אני נורא מצטערת, ואז אחרי 6 שבועות התקשרתי לפרופסור שולמן, אמרתי לו תקשיב לא היה זרע, לא הצלחנו, ניסינו, ואז אחרי 6 שבועות היא מתקשרת אליי שהיא בהיריון ויש דופק, אז אמרתי לה איך זה יכול להיות, אז היא אמרה כי עשו חיפוש ממושך של 6 שעות, מצאו 2 זרעים, החזירו עובר והיא בהיריון. אז זה סיפור הצלחה, אני באמת יכולה לספר על כל סיפור הצלחה, לפחות 10 שלא הצלחנו, אבל אני אומרת שווה את הניסיון. עכשיו מה לגבי, אתם מחזיקים מעמד? טוב, כן, אתם בסדר? שקטים מדי. אוקיי, אז זה לגבי הנושא של פריון, קצת אני אדבר על הריון, כי בהריון אנחנו גם יכולים הרבה לעזור. אז קודם כל להיפרמזיס, אני תכף אראה לכם את הנקודות לפחות שאני עושה, כמובן מאוד יכול לעזור, יש היום גם כמובן שינוי תזונה, ויש בונג'סטה שזה תרופה שעוזרת, וג'ינג'ר שעוזר, אבל נקודות הדיקור והצמיד יכולות מאוד לעזור, לפעמים זה מציל נשים אז כמובן שאני ממליצה, זירוז גם לא תמיד עובד אצלי, אבל ברוב המקרים מאוד עוזר, בעיקר אם אני עושה את זה בשילוב עם עוד דברים, למשל סטריפינג, או שאני אומרת להם לקיים גם יחסי מין, שזה הוכח כעוזר, הליכות לא הוכחו כעוזרות, אבל אני תמיד משלבת. הנושא של היפוך עובר הוכח כבר במיליון מחקרים ומיליון מטה-אנליסיס, אני תמיד אוהבת לספר את הבחורה שבאה אליי להיפוך, שמתי לה אולטרסאונד, כי יש לי אולטרסאונד,
וזה היה עכוז, ואז דקרתי אותה, ואז אמרתי לי, מגשה משהו זז, ושמתי אחרי 20 דקות, והוא היה כבר ראש, אבל זה באמת חריג, לא תמיד זה לוקח כל כך מהר, אבל זה עבד מדהים, ממש מול העיניים, וסימפיזיוליזיס, שבאמת דלקת בעצם באזורים של המפרקים, שהיא מאוד מאוד כואבת, והדיקור מאוד מאוד עוזר, אני תמיד ממליצה, ואני ממליצה גם לכם לעשות את זה. זה איזשהו מטה-אנליסיס שזה ידוע כבר, היפוך תמיד תנסו, כי זה עדיף כמובן מניתוח, וגם, ואני ממליצה את זה אפילו לפני ניסיון להיפוך חיצוני, שאנחנו עושים ידנית, כי באמת זה לא, אין לזה סיבוכים, כלומר אתה לא יכול להוריד את הדופק או לעשות איזושהי פגיעה, אז ברור שזה עדיף, אם זה לא עובד אז אני מפנה להיפוך ידני, וזה איזשהו מאמר מהקוקרן, הקוקרן נחשב לעיתון שעושה סיכומי מאמרים ברמה מאוד גבוהה, וזה רק דוגמה שכתבו על intervention בלידה שיכולים לעזור מבחינת pain management, והקופנצ'ר ממש מופיע שם, אז זה כמובן יכול לעזור. אז זה הנושא של ההיריון. אחד הנושאים הקרובים לליבי זה הנושא של מנופאוזה, אני מאוד מאוד אוהבת את הנושא הזה, ונשים יכולות מאוד מאוד לסבול מזה. יש נשים שאין להן כלום, דרך אגב, שלא מרגישות את זה. לפי הרפואה הסינית, דרך אגב, אנחנו קוראים לזה גיל הבלוט, שזה מזעזע, אני לא קוראת את זה, או גיל המעבר, גם לא משהו. בסין קוראים לזה, אתם בטח יודעים, גיל האביב, בגלל שהילדים כבר לא בבית, אנחנו מתחילות לפרוע, אני חושבת שזאת הגישה. אבל לפעמים הסימפטומים נורא קשים, כאילו אני אגיד לכם מה זה גלי חום, נדודי שינה, יובש נרתיקי, קושי בקיום יחסי מין, דלקות בשתן חוזרות, שזה לא הדלקות שציינתי קודם, זה דלקות כתוצאה מחוסר באסטרוגן, ומאוד קל לטפל בזה, מצבי רוח קשים, נכנסה לאישה לפני בערך חצי שנה, בוכה, בערך בת 50, היא אמרה לי, תקשיבי, אני לפני אשפוז, עוד שנייה מאשפזת אותי במחלקה פסיכיאטרית, איבדתי את זה, אני בן אדם נורמטיבי, אני כל הזמן כועסת בדיכאון, ממש איבדה את עצמה, ובמקרה הזה אני לא מתחילה ברפואה משלימה, אני ישר נותנת הורמונים, כי החוסר היה נורא גדול, ממש על גבול, לא אגיד מסוכנות, אבל לא רחוק משם, אז הן יכולות מאוד מאוד לסבול, אז הגישה שלי במנופאוזה, זה קודם כל להבין מה הסימפטומים ומה החומרה שלהם. אם אישה באה אליי יחסית בהתחלה, כלומר, מי שבאה נגיד אומרת לי, התחילו לי גלי חום ויש לי יובש נרתיקי, אז אני חושב, יש גם תרופות שהן לא הורמונליות, כמו סימידוניה או קול שחור שאני מתחילה, ואני אומרת להם לשלב דיקור. אם היא כבר בסימפטומים מאוד מאוד קשים, כמו האישה שתיארתי, או היא אומרת לי, אני מתעוררת 6-7 פעמים בלילה מגלי חום, אז אני לרוב כן מתחילה להם טיפול הורמונלי, אני ממליצה להם גם וגם, לפעמים הן לא יכולות, למשל הייתה לי אישה חולת סרטן בריאות, מתוקה ומקסימה, שהיא סבלה בטירוף מגלי חום, בטירוף, היא לא יכלה להתמודד עם זה, והיא לא יכלה לקחת הורמונים, וגם בגלל הטיפול שהיא קיבלה, והיא לא רצתה גם, האמת שהיא לא רצתה, כי זה לא היה גידול שתלוי באסטרוגן מן הסתם, אבל היא לא רצתה, ועשינו לה פשוט שילוב של סימידוניה ושל דיקור סיני, וזה מאוד מאוד הקל עליה, אז זו אופציה שיכולה מאוד מאוד לעזור, אבל אני אומרת, גם אתם כמטפלים, לפעמים צריך להבין שזה לא מספיק, שאם אישה באמת, דרך אגב, אני רק אגיד שיובש נרתיקי, אנחנו יכולים לטפל, כאילו כגינקולוגים מאוד בקלות, יש, א', אפשר להתחיל במשחה טבעית שיכולה לעזור, היא לא תמיד עוזרת האמת, איתה דווקא אין לי הרבה ניסיון טוב, אבל גם אם אנחנו נותנים הורמונים שהם מקומיים, וזה פעמיים בשבוע, זה פותר מאוד מהר את הבעיה ויכול לעזור, אז אני אומרת, גם מהצד השני צריך להבין מתי זה לא מספיק כל אחד מהצדדים. אז כמה נקודות ככה, אתם יכולים אחרי זה לצלם, זה נקודות שאתם בטח מכירים, אבל זה משהו שבשימוש מאוד, מאוד שכיח ברפואת נשים, אז פרק אחד שיש להיפרמזיס ויכול להוריד גם סטרס, לאינדקשן אוף לייבר, בדרך כלל זה לארג' אינטסטין 4, סבלין 6 וליבר 3, שיכול לעזור לצפליק אינברז'ן זה גולד בלאדר 67, אדק, אני קוראת לזה נקודת המיילדת, אתם תאמינו למה, בגלל שכשאני עושה תורנות, והמיילדות באות אליי ואומרות לי, מה זה כואב לי הראש?
אז זאת הנקודה, ספלינט 9, לא לארג'ינטסן 4, למה? מישהו יודע למה? למה ספלינט 9 אני דוקרת אותו? אני לא דוקרת, אני לוחצת, כי אני לא מספיקה להגיע לדקור אותו. בגלל שספלינט 9 משחררת את השרירים, וזה בדרך כלל נובע דווקא מהמון המון עומס ובגלל התורנויות בלילה, וזה פשוט כמו קסם, בגלל זה החלטתי לקרוא לזה נקודת המיילדת. דרך אגב, בלידה, שאישה נתקעת ולא מתקדמת, והיא מלא זמן אותה פתיחה, אז אני לא דוקרת, אני לוחצת על הנקודות כמו של induction of labor, וזה יכול ממש לעזור. אני מלמדת את הבעל גם ללחוץ, זאת אומרת לו תלחץ כל כמה דקות, ויש מקרים שזה ממש עוזר, יש מקרים שלא. למיגרנה שהיא לא נובעת דווקא משרירים, אני יותר עושה לארג'ינטסן 4, חום אתם מכירים, ולהוט פלאשס, נקודות מעולות, זה באמת לחזק תאים, שזה בדרך כלל CV4 ולארג'ינטסן 11, ואפשר גם להוסיף את GV20, נקרא לזה המשולש, וזה ממש עובד מדהים. זה גם עוזר להם בשינה, כי הן מתעוררות הרבה פעמים מהוט פלאשס, זה GV20, וגם מוציא את החום מהגוף. pain, אז זה באמת לפי הסינדרום של כאב, שאנחנו מתחילים בדיסטלי ומקומי, לא פשוט בלידה לטפל בכאב מבחינת מחטים, כי כל הקונסטלציה שם עם הרבה תזוזה והכאב הוא באמת משמעותי, אבל כן אפשר לעשות הורמונות מגע ולהרגיע, וזה גם מאוד מאוד יכול להקל. זה ככה לסיכום מה שהצגתי, ורק כמה נקודות לסיום לפני, אם יש לכם שאלות, אז זה הצגתי דווקא לרופאים המערביים, שזה באמת בגלל שהשימוש הוא כל כך גבוה במטופלות שלנו, אז חשוב להכיר את זה, ויש הרבה מחקרים כבר היום, אין כמעט תופעות לוואי, נדיר בטירוף, וכשילוב זה יכול מאוד מאוד לעזור. זהו, אני רק אומרת, מהצד המערבי שלי דווקא, שלפעמים גם צריך לזכור מתי להפנות לרופאה, להבין שהטיפול הוא פחות מתאים, או שלעשות את השילוב, כלומר נורא להיזהר גם מהצד השני, של רק זה ורק זה. בקיצור, השילוב באמת לפעמים יכול להיות הדבר הכי מתאים. זהו, תודה, יש פה לב, אז אני אומרת תודה מכל הלב, ואם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות. שלום, אפשר לשאול? בשמחה. כן, אז אנחנו מקבלים את אנשים עם PCO שבאים עדיין עם הגלולות. כמה זמן, כאילו, מתי את מתחילה דיקור? חודש אחרי הפסקת גלולות? הן רוצות הריון? לא, כאילו רוצים לסדר את המחזור עם PCO. אז אבל הן רוצות להפסיק את הגלולות. כן, הם רוצים להפסיק את הגלולות, אבל מתי להתחיל דיקור? כאילו חודש אחרי הפסקת גלולות, או מיד אחרי... אחת הבעיות הקשות ב-PCOS, בעיקר בנשים הרזות, זה שהן מפסיקות גלולות, והגלולות עשו כזה דיכוי לשחלה, ממש דיכוי של כל הציר, שהן אמנוריות, אין להן וסת, לא חוזרת להן וסת. נכון. אז אני מציעה להתחיל ישר אחרי, להפסיק וישר להתחיל, לא לחכות. ישר להתחיל. כן, אבל לא במקביל, כאילו לא להתחיל, לפעמים הם מבקשים כאילו להתחיל אפילו בזמן במקביל אני לא רואה, אני לא יודעת אם נעשו איזה מחקרים, אבל אני לא רואה טעם במקביל. כלומר, היא הרי מקבלת, בדרך כלל מקבלות וסת על הגלולות האלה, והמטרה זה שהגוף שלהן יחזור להיות בטבעיות שלו, והגלולות מאוד ממסכות את זה, אז אני הייתי אומרת להפסיק ומתחילה ישר. ישר, הבנתי. תודה רבה. תודה. ערב טוב, נתי, מה שלומך? אלעד, אמרתי רק בשבילך, אני באה רק לראות אותך, מה נשמע, אלעד? אלעד, דרך אגב, לא אמרתי, אבל אלעד היה המנחה המאמן שלי במדעי יסוד. ואת היית החוקרת הראשית נאמבר 1, באמת בפועל, במחקר של גסטרופרזיס בסכרתיים ויעילות דיקור בהקלת גסטרופרזיס שפורסם, ובאמת יעיל עבור חולים, והרצאה מצוינת. לא, המספר של האנשים הוא לא משקף את כמה באמת יראו את המצגת הזו, את ההרצאה, כי אנחנו מעלים את זה לספרייה,
אנשים ניגשים לספרייה ורואים את זה בזמנם הפנוי. יש שאלה לגבי חדרי לידה אינטגרטיביים, זה משהו שאנחנו עוסקים בו בבני ציון ובתי חולים אחרים. מעניינתי לשמוע את החזון שלך כרופאה אינטגרטיבית, איך היית רוצה שיראה חדר לידה אינטגרטיבי? מה המשמעות? מה זה בכלל? אני חושבת שזה כבר קורה, האמת שזה, אני זוכרת מתחילת התמחות שנורא ניסיתי להכניס את זה, היה קצת קשה, אבל עכשיו, שמחתי במאיר הכללית הכניסה את זה, אבל א', אני חושבת שזה קורה, והדוגמה לדעתי כרגע הכי טובה זה תל השומר, אני לא יודעת אם חלקכם עבדתם שם, שיש בעצם, כמו שיש מיילדת בחדר לידה, אז יש משמרות של מיילדת, יש משמרות של רפואה משלימה, וכל אישה מתאימים לה בעצם את מה שהיא צריכה, וזה מישהו שנמצא ממש כאילו במשמרות. הם עושים את זה שם דרך אגב מדהים, והאישה גם מבקשת. נורא חשוב לי להגיד שאתה מדבר על חדר לידה, אני מדברת גם על אלה שנמצאות בהיריון בסיכון ומחכות לזירוז, יכול להיות שאם נעשה את זה כבר במחלקה, הלידה תהיה יותר טובה. אז הייתי אומרת שהאנשים האלה במשמרות, גם עוברות על כל האנשים שמאושפזות עם זירוזים ועוד לא הגיעו לחדר לידה, אבל ממש ככה, ממש אינטגרטיבי, כולל זה שהן מטפלות, רושמות בגיליון הרפואי, כמו שעושים במרכז האונקולוגי בחיפה, שממש כמו שיש את הרופא מיילדת, שיהיה את הרופא האינטגרטיבי, ופשוט להתאים בכל רגע נתון. קצת עושים את זה, בתל השומר הם עושים את זה מדהים, דרך אגב צריך ללכת לראות את זה. חוץ מדיקור, איזה עוד לא שחקנים דיקור, ברפואה משלימה? דיקור, אומנות מגע נורא חשוב, בלידה לדעתי דיקור אפילו לפעמים זה לא פשוט בחדר לידה, בעיקר נשים בלי אפידורל, זה לא פשוט. אבל כל האומנויות מגע, רפלקסולוגיה, שיאצו, טווינה, זה דברים שהם ממש מעולים. דיקור מאוד מתאים לדעתי לשלב אפילו קצת לפני, לעשות את הזירוס של הלידה, לעזור בכאבים הראשונים, שעוד כאילו עוד יותר יש יכולת להשתלט על זה. כל אמנויות המגע גם, בחדר לידה זה מאוד מאוד חזק. וגם הייתי שמחה להכניס את זה להיפוכים. כאילו אני לא רואה רק את חדר לידה, אני רואה גם את הסביב הלידה. ואחד הדברים שלא עושים גם זה הנושא של הפוסט-אופרטיב פיין, שזה לא עושים מספיק, וזה הוכח כמועיל, וזה מוריד הרי שימוש בתרופות והכל, אז הייתי רוצה גם שזה ייכנס בזה, זה בגדול. אבל ממש משמרות כאלה, שיהיה תקציב ומשמרות. לא מישהו שבא לכמה שעות. את רואה איזשהו תהליך של הכשרה שצריך לקרות גם בצד הקונבנציונלי וגם בצד המשלים לקראת חדרי לידה? כן, חייבים, קודם כל את המטפלים ברפואה אינטגרטיבית חייבים להכשיר, חייבים להבין את תהליך הלידה, איפה הקשיים, איפה אפשר להיכנס, מה אפשר לעשות, וגם מבחינה הרפואה המשלימה, איזה טיפולים הכי מתאימים ומתי. תמיד חייבים, כן. והקונבנציונלי? קונבנציונלים הייתי עושה קורס כזה קצר, אתה יודע, כאילו, להבין את מה זה עושה, איפה ה-evidence based על זה, כאילו, לא משהו ארוך. אני מקווה שתצליחו. אותו דבר בפריון, דרך אגב, אתה מדבר על חדרי לידה, אני גם רואה את זה, אני מנסה עכשיו שיכניסו פריון במהר. אז גם הכל ביחד, לפני החזרה, לפני שאיבה, כל אנשים עם הפלות חוזרות, שנעשה הכל ביחד. אני עובדת דרך אגב ומטפלים הרבה פעמים על מטופלות ביחד, כי אין לי זמן גם לדקר וגם, וזה עובד ממש יפה ביחד. אנחנו מדברים, הם אומרים לי, כאילו, אני עובדת הרבה עם קרן, סלע, הרבה. אז זה נהדר. זהו. נתי? כן. אז קודם כל אני רופא מייעץ במכבי טבעי. יש. ואני שולח די הרבה אנשים באופן כללי, וכן הייתי אומר דבר אחד לגבי הנושא של סימפיזיוליזיס, שהרבה רופאי גינקולוגים לא יודעים את התהליך הזה, שסימפיזיוליזיס שמגיע בהיריון ראשון מגיע בהיריון שני ובהיריון שלישי הרבה יותר מוקדם, והרבה יותר דורש התייחסות לתהליך עצמו, והשילוב של דיקור ואוסטאופתיה עושה עבודה נפלאה מאוד בתהליך הזה.
לגמרי. ככה שזה מאוד מאוד אפקטיבי התהליכים האלה. כן יצא לי לראות המון, אני עובד במגזר בבני ברק, אני מנהל רפואי של בני ברק, וכן יצא לי לראות המון נושא של בעיות מחזור בעזרת דיקור, נטורופתיה, רפלקסולוגיה. עשינו עבודה מאוד מאוד יפה בתהליכים האלה, רואים תוצאות מאוד יפות גם בנושא של פריון, מהנקודה שבפריון כשזוג מגיע יש כל כך הרבה מתח מהתחלת התהליך, כן לקבל את התהליך בצורה אפקטיבית, ודווקא הדיקור ורפלקסולוגיה וגם לפעמים נטורופתיה עושים את ההבדלים בצורה מדהימה מהנקודה הזאת. כן, אני מסכימה, אני יודעת, מסכימה לגמרי, אני יודעת את זה, אבל בסדר, זה טוב תמיד לשמוע. יופי. עוד משהו אחד, תעלית את הנושא של פוריות הגבר, ויש את דוקטור סיטרמן, שהוא גם כן מגיע מהתחום הגינקולוגי, והוא עובד עם איזושהי טכניקה של להוריד את הטמפרטורה באשך ב2 מעלות, וזה כן משפר את היכולת בסופו של דבר להשיג את הפריון גם מהנקודה הזאת. כן, רוב הבעיות אצל גברים בראייה הסינית זה באמת נושא של חום ולחות במחמם התחתון באזור האשכים, אז זה לרוב, לא ראיתי הרבה גברים, טיפלתי ממש במעט 2-3 גברים, אבל לרובם היה את הבעיה הזאת, אז כן, אז זה יכול מאוד לעזור. יופי. עוד שאלות? שאלה? לי יש שאלה. היי, קוראים לי בתי, ואנחנו דיברנו הרבה בטלפון. נכון, את מבני ציון. נטע. זיהיתי את השם שלך, אז עכשיו אני מכירה אותה. המיילדת האינטגרטיבית. כן. רציתי לשאול לגבי הפולסציה של ה-GnRH. מה, פעמיים בשבוע זה מספיק בשביל לסדר? איך? זה תלוי קודם כל ברמה. בגדול, בטיפולי פריון, אני לרוב ממליצה פעמיים בשבוע, אבל אם את מצליחה כבר נגיד להתחיל להסדיר את הווסת, אז אפשר כבר לרדת מבחינתי לשבוע ולנסות גם מתישהו לשחרר את הסיפור. הכל בהדרגה. זה תלוי נורא גם בחומרה של המצב. נגיד בשילוב של טיפולי IVF, כשאני עושה כאילו טיפול תמיכתי, את יודעת, בעיקר בנשים רזרבה נמוכה והמבוגרות שהן יותר קשות, אז אני ממליצה פעמיים בשבוע, לא פעם בשבוע, זה באמת שאלה חשובה. לא תמיד הן יכולות, אבל זה מה שאני ממליצה. אבל כל בעיה שהיא כרונית, למשל PCOS באמת שאין לה עדיין וסת, או אפילו דלקות בשתן, אפילו גלי חום זה דוגמה טובה. גלי חום אני מתחילה דווקא פעם בשבוע, אבל כשהיא מנהלת יומן, תמיד מנהלים אצלי דברים שהם מדידים, כי אם לא, אני מרגישה שאני לא יודעת אם הטיפול אפקטיבי, אז אם אני רואה שהיא ירדה מ5 פעמים לפעמיים, אז אני יכולה קצת להרחיק אותה. ככה אני עושה. לא תמיד אני יכולה להגיד לך בדיוק כמה, אבל אני חושבת שבמקרים שהם ממש יותר קשים, שנגיד אין וסת, המנוריה ממש ב-PCOS עדיף פעמיים, מצמחים כמובן, ולאט לאט להוריד. המטרה בסוף זה שהם לא יהיו תלויים בנו. אז זה בגדול. מהניסיון הצנוע שלי. יופי, אז תודה רבה על ההזדמנות, ואם יש שאלות, אני האמת ארשום פה את המייל שלי. באמת מעניין. בשמחה, אני רושמת את המייל שלי, איך רושמים את המייל? רגע. פה נראה לי, אז אם מישהו רוצה, תמיד אפשר להתייעץ איתי בשמחה, אני אעזור לכם בכל מה שצריך, ובהצלחה לכולם, והיה כיף נורא לראות אתכם, בעיקר את פרופסור אלעד שיף, רק שתדעו. ביי. תודה רבה, היה מאוד מעניין. ביי, נעים להכיר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה, היה מאוד מעניין.